תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. היום, מבין כל הטלפונים וההודעות של כולכם, חיכיתי רק לטלפון אחד. רק לחיבוק אחד ומיוחד של האדם הכי קרוב אליי בעולם. והוא לא הגיע. אני לא יכולה לחשוב על חג בלעדיך, האהוב שלי. הכל ריק וחסר תוכן. ואתה כל כך חסר כאן. שרת אותי כאן לבד, שבורה, ולא מוצאת את עצמי. לא אחדה לאהוב אותך לעולם. פרה, אני על הפרצוף הזה. מי צוחק כמו ילד טוב? כשאמיר נולד, אני הייתי בת 13. בגלל הפער הגדול בינינו, הרגשתי כמו אימא קטנה, כמו הצעצוע בשבילי. חיכיתי כבר לחזור מבית ספר כדי להיות איתו. היינו באותו חדר, אנחנו היינו, מאז שהוא נולד הייתי באותו חדר. 18 שנה, ביחד. אמיר היה תינוק שובב, סקרן, ערני, במיוחד בלילות. אני חושבת שבמשך אולי שנתיים אף אחד בבית ובשכונה לא ממש ישן טוב. ניסיתי להיות חבר שלו, לא ניסיתי להיות אבא שלו. תמיד הלכתי איתו בדרך החברי, שהוא יבין אותי, שאני אבין אותו. מדי פעם היה אומר לי, אבא, אני מאוד מרגיש קרוב אליך. יום ורבותיי, אמיר, בבקשה! באופן טבעי, בתור האחות הגדולה, תמיד הרגשתי צורך לגונן עליו, לשמור עליו, לפנק אותו ולדאוג לו. כולם אהבו אותו, מי שראה אותו פעם אחת התאהב בו, היה לו חיוך כזה כובש, גם בגן, גם בבית ספר, תמיד היה סביב חברים, כולם אהבו אותו. תמיד הוא ידע מה רציתי, ותמיד הוא כיבד את המילה שלי, הוא נתן תחושה. שאתה מעליו. אמיר היה אחד כזה שלא שומר טינה על שום דבר ואף פעם לא כועס ואף פעם לא... כל אצלו היה זורם. אמיר תמיד היה מוקף בחברים, תמיד שמח, שמחת חיים, משהו שמאוד אפיין אותו. תמיד תוכניות בלי סוף, אם זה ספורט, אם זה מסיבות, אם זה בילויים. לא נח לשנייה, כאילו ביקש להספיק כמה שיותר. אמיר היה בן אדם הכי מדהים שהכרתי. הכי מדהים. אני לא רוצה ששמע קלישאתי, אבל הייתי שמח, כאילו, אם היה לי הזדמנות לספר לו את זה כשהוא היה בחיים. אמיר היה באדם הזה שהיה מחפש את הנקודות הקטנות האלה. למשל, מישהו היה זורק איזושהי מילה מצחיקה, או שהיה טועה במשהו, הוא ידע להיכנס ולצחוק עליו תקופות. בפוקר, הוא היה מעצבן אותי בפוקר. איך הוא היה מעצבן אותי. הוא היה מוציא אותי משלוותי, וזה היה ברגל כל יום שישי. עוד 15. רגע, נו, ראיתי את הקלף. כל פעם הייתי שומעת כאילו את איציק אומר, אני הולך לשחק פלייסטיישן עם אמיר, ערבי פלייסטיישן, גברים. וכל פעם הייתי אומרת לו, מי זה אמיר? מי זה אמיר? אני מתה לראות אותו. יום אחד ראיתי אותו, ואמרתי לו, אתה אמיר, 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 אני רק שומעת עליך, וכאילו אף פעם לא ראיתי אותך. והכרנו, ואין דברים כאלה. בן אדם מקסים. תמיד רצה לעזור, כאילו, זה מה שהכרתי, אמיר, שמחפש איך לעזור, ואיך לתת, ואיך לספר לך סיפור קטן. עברנו דירה, אני ואשתי, והוא התקשר אליי, ואמרתי לו, תשמע, אנחנו בדיוק במעבר של הדירה, אנחנו בברדק. הוא אומר לי, טוב, אחי, אני בדיוק יצאתי מהעבודה, טוב, נדבר יותר מאוחר. עבר 3-4 דקות, הוא דופק בדלת עם החיוך שלו. אחי, מה קורה? באתי לעזור. וזה היה אמיר. זה היה אמיר בכל דבר. האופטימיות ולהסתכל תמיד על החצי כוס המלאה, זה היה הדבר הכי בולט אצלו. זה בשבילי הוא היה... קשה לדבר עליו בלשון עבר, אבל באמת,
בן אדם אין מילים להגיד עליו, כאילו, כל מה שאני אגיד זה לא יתקרב באמת למה שהוא באמת. כשאבא עזב, בגלל המצב הבריאותי שלו, אז אמיר נכנס להיות שותף איתי. הכנסתי אותו לעבודה, נתתי להם את העסק שלי, והייתי ממש מאושר שהם מסתדרים. ואז היינו כל יום מ-7 בבוקר עד 6-7 בערב, כל יום ביחד. זה אומר שמהרגע שנכנסנו להיות שותפים בעסק, אז כל יום ביחד, גם בערב שמגיעים חשבונות, התייעצויות, אפילו יותר מאחים, זה חברים ואחים והכל. הוא היה בא אלינו לסדר את ה... שהוא בא עם אבא לעשות עם המחשב. הם נעשים למשחק במחשב. לירוי מאוד אהב אותו, מאוד מאוד. הוא היה קונה להם תמיד מתנות שהוא היה בא, היה עוזר לו עם המחשב כל הזמן. כל פעם שהיו, היה בא, הם היו שמחים לראות אותו. איך שהוא נכנס לחדר, הוא ישר היה מניף את הילדים שלי. וכבר שלכולם נגמרה הסבלנות, הוא עדיין היה משחק איתם ומניף אותם, ולירוי הבן שלי הבכור, וזה תמיד הוא אמר. כל הזמן, כל השנים. אמיר, זה הדוד שאני הכי אוהב. תמיד היה אומר לי כל הכבוד שהייתי מנצח, ולא היה עצמני כזה שהוא לא מנצח. היה חמוד. אהבתי לטייל איתו, ולשחק איתו, ולצחוק איתו. תמיד הוא איכשהו הצליח לגרום לי לראות את התמונה יותר בבהירות, באופן יותר נכון. וכל פעם הייתי מופתעת מחדש, אבל הבנתי שהוא כנראה עשה דרך מאוד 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 ארוכה. אולי זאת הסיבה שאנחנו עדיין כאן והוא כבר לא. במלאת 30 למותו בטרם עת של בעלי, אמיר מנשה, זכרונו לברכה. בשמחתך ובאהבתך מילאת כל חלל. חיוכך הכובש לא ימחק לעולם. לנצח ננצור את רוחב לבך ונועם מליכותיך. תישאר בליבנו אהוב לעד. אני נפרדתי מהחבר הקודם שלי אחרי 5 שנים. הייתי כזה במצב מדוחדך. ואתי ומאור, חברים שלנו, היו איתי כל התקופה ועזרו לי ועודדו אותי. ואז זה היה סוכות, חושבת ערב חג, אם אני לא טועה, הוא חג שני. וקבעתי עם חברות לצאת, ואז אתי מתקשרת אליי ואומרת לי, נטלי, בואי, אנחנו יוצאים כל החברים, בואי נלך נשב, נשתה משהו. ולא יודעת, כאילו משהו אמר לי, לך איתם. הוא הגיע כזה, חילק נשיקות לכולם, חיבוקים כזה, עם החולצה המכופתרת והג'ינס, והחיוך הזה. ונעים מאוד, נעים מאוד. וזהו, לא יותר מדי, לא החלפנו יותר מדי מינים. ואני רק זוכרת שהגעתי הביתה ואמרתי, וואי, הלוואי שאני אראה אותו עוד פעם. ובכלל לא הייתי בראש כאילו להכיר מישהו, מה פתאום, רק עכשיו, לא יודעת, כאילו, אני רוצה לראות אותו שוב. אחר כך נפגשנו עוד פעם, גם עם אתי ומאור וכל החברים, ולקח לו קצת זמן להיפתח, אני יותר הייתי בעניין. ואז אחרי איזה חודש הוא אמר לי, את יודעת, את ממש הטעם שלי. וזהו, הוא חיבק אותי, וזהו, מפה כאילו כבר הכל התגלגל, והחלפנו טלפונים, ויצאנו גם לבד, ופתאום לא עניין אותי כלום, כלום. כאילו ידעתי שזה מה שאני רוצה. כשאמיר הכיר לנו את נטלי, זה היה אחרי קשר ארוך שהיה לו, וזה היה ברור שהדברים כבר נראים אחרת לגמרי, שהוא במקום אחר, שטוב לו. הוא היה נראה הרבה יותר שלם, הרבה יותר מאושר. היה כיף לראות אותו ככה. פשוט הוא נהנה מהחיים, ובאיזשהו מקום זה קצת מנחם, שהוא חווה אושר כזה גדול. הם היו זוג מיוחד, כאילו, אני לא...
לא נתקלתי הרבה בזוגות כאלה. לפעמים הייתי יחסת אליהם הביתה, והייתי רואה אותם הולכים מכות, והייתי אומרת להם, מה זה? איזה זוג מוזר, כאילו, מה אתם הולכים מכות? ותמיד זה היה בהבנה, בהמון המון אהבה, באמת. הוא היה אוהב אותה ברמות שלא ראיתי. אני תמיד הרגשתי שהוא, כמה שהוא, הוא הכי גדול, הוא לא... הוא לא היה מבוגר אחרי, כאילו, כמו שזה אמור להיות. הוא היה אחרי על הכיף, על הכיף, כאילו, הצחוקים וזה, זה היה כאילו אמיר. ראית שהם טוב לא איתה, והיו מסתדרים, והיו בשבת עוד פעם אצלנו, פעם אצל ההורים שלה, וההורים שלו קסומו ממנו, כמו שאבא שלו אומר, מחתן כזה, אני יכול למות בשקט. אחרי פעמיים שהוא היה אצלנו בבית, זה היה סוף העולם. זה היה בשבילי הבן שלא היה לי. אני לעולם, לא אני ולא בעלי, לא עשינו איפה ואיפה בין אמיר לנטלי. אמיר היה הבן שלי, נטלי הייתה ביתי, לגבי כל דבר. אלה היו השנים הקצרות ביותר והכי מאושרות שהיו לנו בחיים. הוא אמר לי, את שומעת, אני קניתי בית ואני צריך להיכנס לשם באוגוסט. את רוצה לעבור לגור איתי? וחשבתי ואמרתי, מה? לעבור לגור לפני החתונה ו... ועשיתי את זה בשבילו, כי רציתי. ועזבתי את העבודה שלי, ובאתי לכאן, חיפשתי עבודה אחרת. ועזבתי את החברות מבת ים, התחברתי לחבר'ה כאן. והיה לי כיף, והיה לי טוב, ולא היה חסר לי שום דבר. לא היה חסר לי אמא, ולא היה חסר לי אבא. לא היה חסר לי כלום. כאילו, הוא מילא כל דבר אפשרי. תמיד הוא אמר לי, אנשים הכי יקרות לי זה את ונטלי. היית רואה אותם זוג מאושרים, מושלמים, מושלמים. כאילו, אחד ישלים את השני. ואחרי שלושה חודשים בערך, ארבעה חודשים, הוא אמר לי, את שומעת, אנחנו לא עשינו חנוכת בית. יום חמישי עושים חנוכת בית. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו מזוזה וציוונו לקבוע מזוזה. חנוכת בית לכל דבר, וכל החבר'ה יושבים וצוחקים, ואוכל ושתייה ואלכוהול. ופתאום הוא קם. תודה רבה על ההתנדבות. שאתה תמיד איתי. חמדי. שבשמיים. אני נטלי, בת שולמית, הניצבת לפניך בערב קדוש ומבורך זה. הרגשתי על גג העולם. הרגשתי שחלום חיי מתגשם. שאני לא רוצה כלום באותו רגע. לא רוצה כלום. שום דבר. רק להיות איתו. רק לחיות איתו. לכל החיים. דת משה וישראל. האהבות שיש לך לא ביקשתי להיותך האם תשמע קולי קורא לך האם תדע האם תזכור שתיקות יפות את לחישת קולך את מגע ידך מכל האהבות שיש לך לא ביקשתי להיותך אתה רחוק ממני ביקשתי לי דבר מלבד להיות שלך מלבד להיות איתך הוא היה מושלם מדי כאילו, לפעמים הייתי אומרת לעצמי
מה זה אמיתי כאילו, זה באמת, מה אני חולמת? היו רגעים שהייתי מפחדת, כאילו הייתי אומרת, וואי, טוב לי מדי, טוב לי, אני מפחדת. איך זה יכול להיות שטוב לי, שכל כך טוב לי? ועכשיו כבר לא. מאמי, איפה מאמי? אמא תקף תבוא. איפה אבא? נכון. אתה רוצה להגיד שלום לאבא? אתה רוצה להגיד אבא? תיגע בו. תיגע באבא, כן. לאבא שלנו, לאבא הכי טוב. נכון? הוא נורא רצה בן. וכשהלכנו לסקירה לדעת מה יש לנו, אז ראו שזה בן. זה בן? בן? יש! יש! הוא התחיל לצעוק בחדר של הרופא. הוא רוצה בן, כשהלכתי איתו, משחקי כדורגל, שיקח אותו כל מיני מקומות של גברים, שילמד אותו לשחק טניס. הוא רוצה הרבה דברים. תכנן. הוא ראה את כל הלידה. הוא רעד כל הלידה. הוא החזיק לי את היד כל הזמן. שנייה אחת הוא לא עזב אותי. את חזקה ותלחצי ועודד אותי. הוא בעצמו כאילו עוד שנייה מתעלף. אבל בחיים הוא לא ייתן לי להתרסק. בחיים הוא לא ייתן לי לסבול לבד. אני זוכרת את השנייה שהיא ילדה. הוא יצא החוצה מהחדר. הוא היה בשוק מוחלט. אמרתי לו, אתה אבא. אתה קולט? הוא לא הבין מה אני אומרת לו בכלל. הוא הגיע בערב הביתה, מתקשר אליי באיזה 9 בערב, ואומר לי, וואי, מאמי, אני לא מצליח להירדם. אני מתרגש. הוא כזה יפה, אני לא יכול להירדם. בא לי לחזור לבית החולים, בא לי לישון איתו, בא לי לחבק אותו. מה איתו? הוא אכל. את יודעת מה איתו? הוא לא נרדם כל הלילה. ובשיש בבוקר הוא כבר היה בבית החולים בחזרה. וזה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כל הזמן צעקנו שאמיר כבר אבא. זה היה מין הומור כזה, זה שהוא כזה היה קטן וכולם שחקו איתו וכולם פינקו אותו וזה. פתאום הילד הזה נהיה אבא. אמיר היה אמא ואבא. אם הוא היה עומד על הרצפה ושנינו נושיט ידיים, הוא היה הולך לאמיר. הוא היה מטורף עליו, כאילו, היית רואה את ההרצה? אי אפשר להסביר את זה. רום, איפה אבא? הוא היה אבא מדהים. ככה אני רוצה להיות. בעזרת השם שאשתי תלד, ככה אני רוצה להיות. תמיד דאג, מרים טלפון באמצע היום, צלמי לי אותו, תראי לי אותו, מה הוא עשה היום, איך הוא צחק היום, מה היה בא הביתה, איך שהוא היה נכנס הביתה, הילד, הוא מתחיל לצחוק. אבא! הוא היה אוהב את הילד שלו יותר מהכל. כשהוא היה בא הביתה, זה קודם כל מקדיש לילד, לא מעניין אותו משום דבר. רבע שעה, 20 דקות עם הילד, ואחר כך להמשיך הלאה. ואז הוא אמר לי, בוא נירשם לחוג שחייה. נעשה 6 מפגשים ואני מבטיח לבוא לכולם. מספיק רק 2. היה 2 חבלים כאלה ששמים את הידיים של התינוק ולנדים. וזה תינוקות יותר גדולים מרום. והוא התעקש, הוא שם לו את הידיים. כאילו, אין.
אין מצב שמישהו יעשה משהו ואמיר לא. איזה כיף! היה יותר מדי טוב, היה לי יותר מדי טוב. עכשיו אני יכולה להגיד את זה. פחדתי להגיד את זה בכל רם עד עכשיו. עכשיו אני... אין לי כבר מה לפחד על זה. היה לי ורוד מדי, ורוד מדי. חזור הביתה, לבית כמו שצריך. לבעל כמו שצריך, מפנק ואוהב. אהבה שאין דברים כאלה. אין אהבות כאלה. אין דאגה כזאת ואין אכפתיות כזאת בשום מקום. אפילו לא בסרטים. שבוע שלם עבר. שבוע שלם בלעדיך. הזמן עצר מלכת, ואתה כל כך חסר כאן. איך לא אשמע את הקול שלך יותר? מתגעגעת כל כך, חיים שלי. חבר'ה כאלה משלנו עם גילת ואיציק. והיינו נפגשים איתם, ובעצמאות היינו יחד. היינו בפארק באם המושבות, וישבנו שם עם הילדים, והתחלנו לדבר על נופשים, ואני אומרת לנטלי, וואי, איך בא לי לנסוע כאילו לאילת, או לא יודעת לאן. אז איציק אמר לי, לא, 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 אנחנו נוסעים לחול. אז אמיר אמר, יאללה, בואו לבורגס. לאיציק לא הסתדר תאריך אחר, ולי לא הסתדר לפני, וכל אחד היה לו את השבוע שלו שהוא לא יכל. ב-18 ביולי הסתדר לכולנו. זוכרת את הבוקר של הטיסה. אני התעוררתי לפניו לארגן את הדברים האחרונים. ואז יערתי אותו, אמרתי לו, קום, בורגס, קום. ואז הוא מסתכל עליי וחייך חיוך שהוא לא מחייך כל בוקר כשהוא קם לעבודה. חייך ואמר לי, איזה כיף, חופש. בלי עבודה, בלי טלפונים, חופש, איזה כיף. הם הביאו את הילד אלינו הביתה שנשמור אותו, שהם נוסעים. עכשיו, בדרך כלל זה לא פעם ראשונה שהם נוסעים לחול. אף פעם לא קשה להיפרד מהילד כמו הפעם הזאת. הוא אמר, עזבי, תני לי רגע אחת ליהנות מהילד. תני לי להיפרד ממנו. אני בראש לא נכנסתי את המילה הזאת, להיפרד ממנו. הייתה טיסה ארוכה. היה איזה משחק ששיחק בפלאפון. שנינו שיחקנו, לא היה איזה טריק שאני אפילו לא ידעתי. והוא הגיע ל-300,000 נקודות. אני הייתי באיזה 82, משהו כזה. ואיציק גם שיחק באותו משחק, ואיציק עבר אותו קצת בנקודות. אז הוא אמר לו, חכה, אני יושב על המשחק הזה כל הטיסה, עד שאנחנו נוחתים, אני שובר לך את השיא. והוא ישב וחפר ושיחק ושיחק ושיחק, ושבר את השיא של איציק. ואז הוא אמר לו, אני סיימתי את שלי. אני יכול למחוק את המשחק הזה. אני עכשיו רגוע. ואז הוא אמר לנו, אני לא אשכח את המשפט הזה, הוא אמר לנו, השארתי לשניכם עשן על המשחק הזה. ואז נחתנו. ומחאנו כפיים. וזה כיף, נחתנו בשלום. ואז באה המדריכה, כאילו, אמרה, אתם למלון גלובוס? אמרנו לה, כן, בואו נעלה לאוטובוס. אז הסתכלנו וראינו שהאוטובוס כמעט מלא. אז הוא אמר לי ולגילת, תעלו, תעלו אתם, אני אעזור פה לאיציק עם המזוודות. תעלו, תעלו לאוטובוס, נטלי, תעלי, תפסי מקום. מה זה, מה יש באוטובוס הזה שהוא מפוצץ ככה? יש שם עוד אנשים מסכנים, ירד כבר. יש שם מחבש, כואב. תתנו. אי אפשר להבין מה זה פיגוע עד שאתה לא שומע ולא נמצא שם, אתה לא מבין מה זה. פתאום התחלתי לרוץ והיה לי קשה לי לישום. ואז ניסיתי לחזור לכיוון האוטובוס, ולא נתנו לי. ישר אמרתי, טוב, הנה, עוד שנייה הוא יוצא ובא לטפל בי, כי אני פצועה. פצעתי ברגל, והנה, הוא כבר מגיע. ואז הכניסו אותנו לאמבולנס. ואמרתי, טוב, אז אולי הוא בבית חולים, אולי פינו אותו לפניי ולא שמתי לב. והוא לא בבית חולים.
משפחות שלמות מתאחדות, והוא לא נכנס. עוברת דקה ועוד דקה, פתאום גילת מגיעה. צועקת, איפה איציק, איפה אמיר? משהו בלב כאילו מרגיש, כאילו, מרגישים משהו לא בסדר. הרגשתי משהו לא בסדר. לא יודעת מה. משהו לא בסדר. לוקח לו יותר מדי זמן לבוא, כאילו, לדאוג לי, מה זאת אומרת? איפה הוא? ישבתי בבית, ראיתי טלוויזיה וראיתי פיגוע בבורגס. ב-10 וחצי בערב קיבלתי טלפון מאופיר, שאחרי הרבה הקדמות אמר לי שהוא יצר קשר עם נטלי והיא פצועה קל. עד אז בכלל לא הבנתי שהם... הבנתי שהם היו על אותה טיסה, אבל לא שהם היו מעורבים בפיגוע. ראיתי שאני כבר בלב הרגשתי את ה... שאם הוא לא יוצר קשר, אז משהו פה לא בסדר. ואז הוא אמר שנטלי לא ראתה את אמיר ולא דיברה איתו. וזה כבר היה נראה רע מאוד. לא הייתי שקטה. כל הלילה ניסו לנו להתקשר לאמיר, לנטלי, אף אחד לא ענה לנו. לא שיתפנו את ההורים, נדפנו שהם יחשבו שהכל בסדר, שלא יעברו את הלילה שאנחנו עברנו עם כל הטלפונים, עם משרד החוץ, ניסיון לברר ולראות מה קורה. הגעתי לארץ והעלו אותי, לקחו אותי למיון, עשו לי בדיקות, צילומים, ואז העלו אותי למחלקה, מחלקת טראומה. ביום חמישי בבוקר, אני קמתי, התעוררתי ב-6 בבוקר, אני שומעת צלצול באינטרקום, אני מסתכלת, אני רואה שוטר. אני ישר צעקתי, אמרתי, יצחק, תיקח כיסא, תשב, משהו קרה לאמיר. ואז בא איזה עובד סוציאלי ואמר לי, נטלי, את יודעת מה עם אמיר? אמרתי לו, לא, מה איתו? ואז הוא אמר לי, הוא נפצע נורא קשה. ורגע שמחתי, אמרתי לו, באמת? איזה יופי. כאילו, חיכיתי לשמוע שהוא נפצע קשה, הייתי מוכנה לשמוע הכל. אני ישבתי כבר לפנות בוקר אצל אופיר בבית, ו... הגיע טלפון מאיזשהו חבר שהכיר שם מישהו במשלחת וניסה לעזור לנו, ובהתחלה הודיעו לנו שאיציק, החבר, נהרג, ומה שהפחית עוד יותר את התקווה, ואז... ואז הוא המשיך, ואמר לי שהוא לא החזיק מעמד. התחלתי לצרוח עליו, ואמרתי לו שהוא לא מבין כלום, שהוא לא יודע. מה פתאום, כאילו, נראה לך זה אמיר, כאילו. נראה לך שאמיר לא יחזיק מעמד, כאילו, באמת. הוא באמת לא יחזיק מעמד, הוא לא יחזיק מעמד. לא היה לו סיכוי אפילו. אופיר הרים את הטלפון, ראיתי את העיניים שלו מתמלאות בדמעות. זה השיחה של מילה אחת, הוא שאל, זהו, ניתק ורץ להורים. בוא נעשה הפסקה. לכם. 5 ארונות עטופים בדגל ישראל יעשו הלילה את דרכם מבולגריה. 5 נרצחי הפיגוע אתמול בעיירת הנופש בורגס. כך נראו הרגעים אחרי הפיגוע, כפי שנקלטו במצלמה של תיירים ישראלים, וזה המעט שנשאר מהאוטובוס אחרי הפיצוץ. את עשרות הפצועים הביא היום לישראל מטוס הרקולס, הם הועברו לבתי חולים שונים בישראל. ואלה שמות ההרוגים בפיגוע בבורגס. אמיר מנשה בן 27 מפתח תקווה וחברו איציק קולנגי בן 27. מאור הרוש בן 26 מעכו ואליאור פרייס גם כן בן 26 וכוכב השריקי בת 42 מראשון לציון. יהי זכרם של ההרוגים ברוך. זה קבוצה של 10 חברים
עם המשפחה של אמיר, עם המשפחה של איציק. זה היה דבר שאתה רואה מטוס נוחת, פתאום אתה רואה... את הארון יוצא החוצה. ועל הארון רשום אמיר מנשה. ואז אחר כך שלקחו אותו והכניסו אותו לתוך האמבולנס, את הארון. כאילו זה דברים שאתה מסתכל עליהם ואתה אומר לעצמך, זה לא הגיוני, זה לא הוא. הוא עובד על כולם, הוא יותר יפה בו. זה לא הגיוני, זה לא הוא. כאילו זה אותו משפט כל הזמן, זה רץ לך בראש. וזה לא הולך לכלום. אני הגעתי הביתה, אני נשברתי. נשברתי, מזל שיש לי משפחה שתמכה בי והצליחה להרים אותן. אבל ככה, זה קשה לאבד חבר. חבר קרוב. אני עדיין לא מעכלת, ואני עדיין לא מאמינה, ואני עדיין מחכה שהוא יחזור כל יום באותה שעה. אני לא יכולה לחשוב כאילו שאני לא אראה אותו יותר בחיים. אני לא מצליחה להבין את זה עד הסוף. זה תקוע איפשהו שם. כאילו עוד מעט יחזור, ואני אספר לו מה אנחנו עושים עכשיו. ואני אספר לו מה עברתי, ומה הרגשתי, וכמה בכיתי. ואז הוא יחבק אותי וירגיע אותי. אבל זה לא קורה. זה לא קורה בינתיים. הוא אומר עוד יום ועוד יום ועוד שעה. והוא לא בא. קשה לי עם זה. קשה לי להתמודד. קשה לי לחשוב שהוא נן. לא יכול לטפק, קשה לי מאוד. כרגע מאוד קשה לראות את הדרך, איך בכלל להמשיך בלעדיו. אני כל הזמן חושבת מה הוא היה אומר, איך הוא היה מסתכל על הדברים, במטרה לנסות להמשיך את דרכו, כי אני פשוט... פשוט הרצתי אותו. חבל שהוא לא פה לראות איך הבן שלו עומד ואיך הבן שלו צוחק. וחבל, אנחנו נעשה הכל באמת. מישהו יודע שילד שהוא ידע מזה היה אבא שלו. יש הרבה פעמים שהוא לא מתקרב אליי, שהוא בוכה אצלי, שהוא לא רוצה אותי. ואולי הוא גם כועס, ואולי הוא מרגיש שאבא שלו לא כאן. בטוחה שהוא מרגיש. אבא! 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 למה שלא יהיו לו אחים? למה הוא צריך לגדול לבד? תמיד אמרתי שבגלל שאני בת יחידה, לי יהיו ארבעה ילדים. ובשבת, לפני שנסענו לבורגז, אז הלכנו לאכול אני ואמיר במסעדה. ואז הוא אמר לי, מתי נביא עוד ילד? רבי שישי, שהם היו נכנסים, כאילו הבית היה מתמלא אור, ואחר כך הוא היה מרים את רום בגאווה, הוא אומר לו, לך לסבתא, ואחרי זה הוא שואל אותי, מי עוד צריך לבוא? כי הוא תמיד אהב שהבית מלא, שיהיו עוד אנשים. ועכשיו ימי שישי אני מחכה שהוא ידפוק בדלת, אבל הוא לא מגיע. כל החיים שלי אני ארגיש שזה הבן שלי שאיבדתי.
בשלושים, זה היה בבכי והכל, וכשכולם חזרו לשם, אז אני... טוב, זה לא טוב, אני לא רוצה שישמעו את זה. לא צריך. כי זה סתם להתרפר, ואני רוצה להיות... אני לא אוהב, לא אוהב, אז זהו, לא צריך. כן, מעדיף שלא. דיברתי איתו. שמע אותך את הראשי? בטוח. ביקשתי ממנו סימן. אתה יכול להגיד לי מה אמרת לו? לא, אחי. לא. נתתי לו את השיטון שהוא רצה, אבל שמתי לו אותו שם, בפינה. שמתי לו את השיטון שהוא שנים שיגע אותי. תביא לי אותו. הבאתי לו אותו. ב-30? כן. חבל שלא בחיים. אתה יכול להגיד לי למה אתה הכי מתגעגע? מה היית הכי רוצה שיקרה? שהוא יחזור. אני בטוחה שהם ביחד למעלה, והם שניהם שומרים עלינו. אני רק מאחלת ששניהם יכוונו אותי ואת נטלי לדרכים טובות. אני כל הזמן מספרת לו מה אני עושה. הוא כל הזמן מבקש ממנו שלא יכעס עליי, אם אני הולכת לבית קפה עם חברות, שלא יחשוב שאני שוכחת אותו. פשוט צריכה קצת להתאוורר לפעמים, כי אני שוקעת. ולפעמים רואים אותי קצת מחייכת. אני מרגישה, מסתכלים עליי מהצד, הנה היא כבר יותר טוב. ואף אחד לא מרגיש מה שאני מרגישה. ואף אחד לא לובש את התחפושת שאני לובשת. כל כלפי חוץ. בפנים, כל מרוסק. אין טיפה של אושר, טיפה אחת. אני לא חושב אם הוא כועס, אם הוא כועס שלא הצלתי אותו, שלא קפצתי. אני לא יודעת, לא יודעת מה יכולתי לעשות, אבל אני כבר מפחדת. שהוא כועס שאני נשארתי ושהוא הלך, ולא בחרתי להישאר. והייתי מעדיפה לא להיות כאן. ולא להתמודד, ולא לחיות החיים עצובים בלעדיו, ולא לגדל את הילד שלי בעצם. הייתי מעדיפה להיות איתו, איפה שהוא לא יהיה. אני לא בחרתי להיות פה. רצית לעוף, רצית כבר הלאה, עם חצי חיוך, עלית למעלה. בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים, תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. אני רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז איתך אני שרה. בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי לשיר לך, לומר לך שלום. רציתי שנייה